אנחנו כחברה וכעם אחד רוצים להצליח ולהיות בעזרת השם מאוחדים. אני עוסק הרבה עם צעירים, והקמנו את ארגון אופק יהודי לפני כ-18 שנה, שבאמת מעמיק את הזהות היהודית בקרב צעירים וסטודנטים, חיילים ובוגרי צבא. ומאוד מאוד חשוב לנו לתת להם את כל מה שהם צריכים כדי להצליח בחיים. נכון, עברנו תקופה עכשיו לא פשוטה, ובמלחמה הגענו להרבה בסיסים, להרבה מקומות. יחד עם עמותת נצח יהודה אנחנו עובדים בשיתוף פעולה בכמה וכמה תחומים. בית מדרש לבוגרי צבא, הם צריכים לא רק את התמיכה הכלכלית או ללכת לבסיסים, אלא גם תמיכה רוחנית איתנה וטובה. זה דבר שעושים בצורה נפלאה, יחד בבית מדרש עם בוגרי נצח יהודה והמסלולים החרדים, גם חיילים בודדים עם דירות וכל מה שהם צריכים, גם ליווי אחרי הצבא, איך לתת להם השמה בעבודה ולימודים, אבל בעיקר בתקופה האחרונה, ללכת לבסיסים וללוות אותם לשיעורים, הרצאות, חיבוק וגם שיחות אישיות. בואו תנו יד בכל המעטפת הזאת, ויהיה לכם חלק גדול בהצלחה של הצעירים האלה למען כלל ישראל. I want to offer you to be our partners with those guys. Thank you very much. All the best. Shalom, shalom.